הילד יהיה ענן. הרב אליהו חזיזה מל לנו את אורי לפני 2 הרגשנו יד מכוונת, יד תומכת. הוא מל את הבן הראשון שלנו לפני 25 שנים. ומאז, ברוך השם, הוא מל עוד 3 ילדים שלנו. ותמיד יצאנו מרוצים, גם מבחינת המקצועיות, גם מבחינת כמובן האדיבות והחיוך והאהבה והצדיקות. ראינו את השלווה שיש אחר כך על הילד. הוא עשה את הברית מהר ויפה. חמתי עובדת באחד הבתי החלמה הגדולים שנמצאים פה בארץ. האחיות שראו מאוד בריתות אמרו שהברית ממש יפה ביחס לשאר התינוקות שמגיעים אליהם. הרב נתן לנו גם לאחר הברית דף הנחיות מדויק, באמת הרגשנו תחושת ביטחון וליווי ממש חם. הוא באמת אחד האנשים מקצועי במובן של ביצוע ברית. הוא עושה את הברית עם כל הלב, כל הנשמה, מביא קדושה מיוחדת לטקס הזה. אני ממליץ עליו בחום, שכל מי שיקח אותו כמוהל, הוא יהיה שמח. מהאהבה שלי לאלה שזכיתי למול אותם, אני כותב ספר תורה שיעמוד להם להצלחה, וכאמור זה יהיה זכות ללימולים. ברית ותורה. יש לי חלק בספר התורה של הרב אליהו חזיזה.